רובנו סעדנו ובילינו בתקופת החגים, אך ישנם בישראל מי שמזלם לא שפר עליהם, ולא היה ביכולתם לערוך ארוחת חג או אפילו עם מי לחגוג אותו. באר סובה היא מסעדה קהילתית אשר מעניקה מענה עבור מאות מתושבי הדרום בתשלום סמלי של 3 שקלים לארוחה. האוכל הוא טעים, המקום הוא טוב, מבחינת הכל אני מרוצה, מהאנשים ומהאוכל. הסועדים כבר מתחילים להגיע מרבע ל-10 עד שעה 1 שהם אוכלים ארוחת צהריים. פתחנו בית המחוי ולאט לאט עשינו שינוי כיוון למסעדה קהילתית. וההבדל הוא שבבית המחוי נותנים אוכל, ובמסעדה קהילתית נותנים שירות. רוב הסועדים הם קשישים, בהגדרה של קשיש, ניצולי שואה, אבל לא רק, גם לפעמים אנשים, משפחות שנתקלות, נקלעות למשבר זמני, אז באות לפה לאכול. יש עוף ברוטף, כמו שאתם רואים, שועית ירוקה עם גזר, אורז, משלם סלט ירקות, כמובן מרק, חייבים את המרק בשביל הקשישים אליהם שיניים, כל יום יש מרק אחר. אוכל טוב מאוד, כולם אוכלים, כולם שבעים. המסעדה הקהילתית מתקיימת מתרומות בלבד. כמעט ללא כל תמיכה מהמדינה, הוא מונה כיום 84 מתנדבים, ביניהם סועדי עבר אשר החליטו להצטרף ליוזמה כמתנדבים. עוזי היה מחוסר דיור, ומוצא בבאר סובה מענה לארוחה חמה. בתוך זמן קצר הוא החל להתנדב במקום, ובכך מילא גם את הצורך החברתי שלו. כשאתה הולך למקום לאכול בפעם הראשונה בלי אמצעים, אתה לא יודע לאן אתה הולך, אתה לא יודע איזה גישה יהיה כלפיך, באיזה סורה יתייחסו אליך. הטבח הראשי, שהוא בן אדם נפלא, והוא היה הטבח, והוא גייס אותי, והפך את הכיוון מסועד למתנדב. וזה מה שאני עושה כבר 13 שנה. בשבילי זה טוב. כי אני יוצאת מהבית, ויש לי חברה פה, מדברים, מעבירים את הזמן. ואני מרגישה שאני עושה משהו, שאני עוזרת, עושה משהו, וטוב לי. כיף לי להיות עם כולם. תראי, רוב האנשים שאני מראיין פה, הם עובדים. אבל לא מספיק עליהם המשכורת. אוכל, טלפון, ביגוד, אין, אין, אומר, לא מספיק. אנחנו עובדים, לא עצלנים, ואנחנו יושבים אוכלים על חשבון מישהו, לא. אנחנו הולכים לעבודה. מה שנותנים לו לא מספיק, אז פה משלימים את מה שחסר להם. כשליש מתושבי מדינת ישראל חיים מתחת לקו העוני, וחלקם תלוי במקומות כמו באר סובה. נשאלת השאלה היכן התפקוד והתמיכה של המדינה, כאשר בבאר סובה לדוגמה, תרומת משרד הרווחה עומדת על כ-8,700 שקלים, לפי הדוח הכספי לשנת 2014. אני כן עובד בשיתוף פעולה עם מחלקת הרווחה ששולחים אנשים לפה לאכול, אבל המדינה לא שמה פה כסף, לא עוזרת בצורה משמעותית, ונגיד ככה. הרוב זה אנשים פרטיים שפשוט עוברים ליד המקום, עובדים במפעלים מסוימים שתורמים מהמשכורת שלהם כל חודש ברועת קבע. זה באמת, זה אנשים מה שנקרא, האזרח באמת הטוב. שבא ותורם, זה רוב הכספים. אנחנו עובדים כמובן עם קרנות בחול, אבל רוב התרומות זה פשוט מאנשים שרואים את המקום ורוצים לעזור. בבאר סובה אין מסתפקים רק בחלוקת מזון וארוחות, אלא פועלים גם להעלאת מודעות ולעידוד אקטיביזם. הקמנו לפני 4 שנים קבוצת נשים שהיו מקבלים חבילות אצלנו. ואחרי 4 שנים, אחרי שהכרנו כבר בעיקר זה נשים, הם חלק מהקואליציה למאבק ארצי. בביטחון תזונתי ובעוני. הם חלק מהקואליציה הארצית והם היו בכנסת ודיברו שם עם חברי כנסת. עברנו תהליך, זה אותם נשים שהיו מקבלות חבילות ועכשיו הן מבינות בכלל תהליכים כלל ארציים שגורמים לבעיה הזאת. וזה כבר הצלחה, הם חלק ממאבק ארצי בכלל לעורר מודעות בתחומים האלה. החזון של עמותת באר סובה הוא להפוך לעצמאים ולהפסיק להתקיים בפחד תמידי מפני פינוי או סגירה. להתפתח ולהפוך את המיזם לעסק חברתי שמתקיים בזכות עצמו. אנחנו חושבים לעשות פה, למטה ראית את ההיכל, הוא גדול, אירועים למשפחות מעוטי יכולת, שלא יכולים לשלם מנה באולם לחגוג בר מצווה, בת מצווה, אתה יודע, עד 100 איש. ואנחנו רוצים לעשות את זה פה במחיר סמלי של המנה, ומי שגם יעבוד בזה זה אותם נשים. למשל, הם יעזרו לטבח לבשל, הם יקבלו משכורת כמובן, תשלום על זה. ואז זה win-win situation. אתה גם עושה אירוע לטובת קהילה שאין לה כסף לשלם, אתה גם נותן תעסוקה לאותם נשים, וגם אתה מרוויח איזשהו הכנסה שחוזרת חזרה לאותם סועדים.